דבר. מה השאלה שלי? לא יודע מה... מה המשאלה שלך? מה אתה רוצה? אני כעיקרון, כאילו, באתי לפה ככה יותר בשביל משהו אישי כזה, להבין איזה... איזה משהו אישי יותר מאשר כאילו להבין את ה... יש משהו שאתה רוצה בחיים שאימי לך אותו תהיה יותר שמח? כן. מה? זה להיפטר מהפחדים שלי. הפחדים? כן. אם תיפטר מהפחדים תהיה יותר שמח? כן. מה לדוגמה? תן דוגמה. אם למשל אני אפטר מהפחדים, אז אני אוכל לעשות יותר דברים. אבל אם קודם כל, אני לא יודע מזה צד לענות. תראה, אם אתה תיפטר מהפחדים, מכל הפחדים, נגיד שתיפטר מכל הפחדים, אתה לא תעשה יותר דברים. כל מה שאתה עושה זה כי אתה מפחד. אתה הולך לעבוד כי אתה מפחד, אתה זרק כי אתה מפחד, אתה זרק כי אתה מפחד. יש משהו שאתה עושה לא כי אתה מפחד? מה לדוגמה? אתה הולך לים כי אתה מפחד להשתעל בבית. אתה הולך לעבוד כי אתה מפחד שלך כסף. אתה מתחיל עם מישהי כי אתה מפחד להיות לבד. אתה מביא ילדים כי אתה מפחד למות בלי שישר לך. כל מה שאתה עושה זה כי אתה מפחד. עכשיו, אם לא תפחד משום דבר, לא תפחד למות, לא תפחד זה, לא תפחד זה, לא תפחד זה, אפילו לא תאכל, כי אתה לא תפחד לסבול. אם אתה לא תפחד משום דבר, נגיד, אתה אומר, אני לא מפחד בכלל. שום דבר. מבחינתי, גם אם אני אסבול, לא מפחד. אז למה לעשות פעולות? חשבת על זה? מה, אם אני לא אפחד משום דבר, אז אני לא אעשה יותר את הפעולות? מה לדוגמה? נגיד שאתה לא מפחד בכלום, שום דבר אתה לא מפחד. בוא נניח, סגרנו דיל, אתה שותה את הכוס מים, אתה לא מפחד יותר בכלום. מה אתה עושה אחר כך? מה לדוגמה אתה עושה? תן דוגמה, מה אתה עושה? מה אני עושה לדוגמה? אני יודע, הייתי הולך, הייתי מקים עסק, הייתי... למה? למה להקים עסק? למה? אתה רוצה להקים עסק? כן. אולי השטוף נראה לך? כן. למה? מה זה ייתן? מה, כי כרגע אני למשל לא עובד, ואם אני כבר עובד... רגע, למה להקים עסק? לא הבנתי. נגיד שאין לך פחדים משום דבר. אוקיי. מה זאת אומרת שום דבר? מבחינתך אם תופסים אותך חייזרים וחותכים אותך לחתיכות על האש, לא מפחד, נכון? לא מפחד משום דבר. כן. יפה. עכשיו, נניח שאתה מטורף לגמרי, לא מפחד מכלום. ואם לראות בך, אני לא מפחד, תראה לי, לא מפחד. עכשיו, למה שתקים עסק? מאיזה סיבה? כאילו, אז אתה שואל עכשיו מה שאני הולך להגיד. אני רק אני שאלתי שאלה. לא. אתה אמרת, אני רוצה לא לפחד, כי אם אני לא אפחד, אני אוכל לעשות הרבה דברים, נכון? אז אני אומר לך שאם אתה לא תפחד, אתה לא תעשה שום דבר. אתה לא חשבת על זה, אה? תגיד שאתה רוצה לפחד פחות. תגיד שאתה רוצה לפחד אחרת, אל תגיד לא רוצה לפחד בכלל, כי אם אתה לא תפחד בכלל, לא תעשה כלום. כן, לא, אתה לא רוצה לפחד בכלל. אתה רוצה לפחד קצת. אתה אומר, אני רוצה לפחד רק מזה, ולא לפחד מזה. מה זה משנה לך למה אתה מפחד? זה משנה, כי למשל אני רוצה משהו מסוים. מה לדוגמה? מה אתה נגיד רוצה שאתה לא עושה כי אתה מפחד? מה לדוגמה? למשל הייתי רוצה להקים עסק. נכון, ולמה אתה לא עושה? כי אתה מפחד ש... שאולי, למה אתה רוצה להקים עסק? בוא נראה בלמה אתה רוצה להקים עסק. כי הייתי רוצה איכות חיים יותר טובה. כי אתה מפחד שתהיה... למה? כי אם אני עכשיו למשל איכות חיים שלי לא כל כך טובה. מה לדוגמה? תן דוגמה אחת. תן דוגמה, נגיד, אני רוצה שיהיה לי בבית 10 טלוויזיות ויש לי 8. נגיד. סתם, תן כל דוגמה. אוקיי, הייתי רוצה שיהיה לי לפחות 20,000 שקל בחודש. יפה. זאת אומרת שאם יהיה לך... פחות. 20,000 נגיד. כן. אתה תפחד שלא לך פחות. זאת אומרת, כרגע זה לא מספר... יפה. עכשיו, אם אתה משתחרר מכל הפחדים, זאת אומרת שאתה גם לא מפחד להיות במינוס 20,000 שקל כל חודש, נכון? כי אם אתה ממשיך לפחד, אז לא השתחררת מכל הפחדים. זאת אומרת, בן אדם שלא מפחד, ומישהו שאומר, אני לא מפחד שכל חודש להיות בקרן. לא מפחד שלא יהיה לי כסף. לא מפחד להפסיד את כל הכסף שלי. לא מפחד. נכון? אז בן אדם כאן, מה? זה לא הגיוני. לא, אם מישהו לא מפחד בכלל, מה לא הגיוני? אם מישהו לא מפחד בכלל. אם הוא לא מפחד בכלל, נגיד שהוא בא לפה, קרא את הספר להיות אלוהים, לא מפחד יותר בכלל. זאת אומרת שהוא לא מפחד, הוא לא מפחד אפילו לאבד את כל מה שיש לו. אם הוא באמת לא מפחד, אז מה אכפת לו כמה יש לו? למה הוא צריך לעבוד יותר? לא, אני רוצה שיהיה לי יותר. טוב, אתה שם לב איך זה מתחבר למקודם? כי בן אדם חושב, אבל לא חושב עד הסוף. ואם אין לך בסוף, אתה תגיד, אתה יודע, החיים שלי משעממים, אין לי מטרות, אני רוצה לפחד ממשהו כדי שיהיה לי למה למה לנוע. עכשיו בוא נעשה איתך הפוך, בוא נתחיל מההתחלה. אתה לא רוצה שלך פחדים? למה אתה מפחד לדוגמה? תן דוגמה.
כן, כן. קודם כל ניסיתי להסביר לו שעם פחדים, שבלי פחדים הוא יסבול, שבלי פחדים הוא יסבול, בכל מקרה הוא יסבול. כעיקרון אני אגיד, כאילו, אני באתי פה כדי לפטר כאילו מהחרדות. איזה חרדה? תן דוגמה לחרדה. מה הכי מפחיד לך? אני יודע שאני תמיד כאילו חושב שאני עושה, כאילו, בצורה אובססיבית שאני עושה דברים שאני לא רוצה לעשות, ואני מרגיש שאני עושה אותם בכוח. רגע, בוא נהיה ממוקדים. אתה נגיד רוצה להקים עסק. עכשיו בוא ניקח דבר ספציפי. אתה עכשיו רוצה להקים עסק. מה מונע ממך להקים עסק? מה מונע להקים עסק? אמרת פחד כלשהו, אמרת, אם אני לא אפחד, אני אוכל להקים עסק. זה מה שאמרת. כן. עכשיו, איזה פחד? רכן, זה הרב, אל תקים עסק. איזה פחד? מה מפחיד לך? שמה? להצליח. שמה לדוגמה, תן דוגמה, אני מפחד. בוא תגיד ככה, תגיד, אני מפחד שאם אני אקים עסק ואני לא אצליח, אז מה יקרה? אז אני אלך עוד יותר אחורה ממה שהייתי בהתחלה. מה זאת אומרת, אתה לך אחורה, מה אתה כנראה? כלכלית? כן, מבחינה כלכלית, או אולי המצב הנפשי שלי, כאילו, הביטחון שלי. לא, אבל בוא ניקח דבר אחד, בוא לא נתפזר. תן דוגמה. אם... בוא נמציא לך שם, איך נמציא לך שם? שמשון. שמשון קוראים לך שם. נגיד שקוראים לך שמשון, בסדר? אני שמשון הגיבור, מפחד, שאם אני אקים עסק, שאם אני אתחיל להקים עסק ואני לא אצליח, אז יהיה לי פחות כסף מאשר היום. זה מה שאתה מפחד? כאילו, בוא תגיד לי משהו ספציפי. אני רוצה שתגיד לי פחד ספציפי. פחד לא להצליח. מה זה אומר לא להצליח? כאילו, שאני שם איפה שאני... ולמה זה מפחיד אותך? כי אני רוצה להתקדם. למה? כדי שיהיה לי יותר טוב. למה אתה חושב שזה יותר טוב? כי אני יודע שלפי, כאילו, אם אני מרוויח, סתם לדוגמה, 4,000 שקל בחודש, ואם אני ארוויח 20,000, זה יהיה יותר אפשרויות לעשות. ואז מה זה ייתן? איכות חיים שלי, אם אתה נגיד נמצא בבית כלא קטן או בבית כלא גדול, אתה משנה? זה בית כלא, אבל לפחות כמה ש... אתה אומר לפחות יש תנאים יותר טובים. אבל מה הבעיה? אבל הקטע הוא, אני אסביר לך. אתה היום, נגיד יש לך 4,000 שקל בחודש. כמה חסר לך? 20, נכון? זה מה שאמרת, אמרת אתה רוצה 20 בחודש. בסדר, 16. לא, אתה רוצה להגיע ל-20,000 שקל. אבל אם יהיה לך 20, אתה תתחיל לנסוע לחו"ל ולטייל וזה וזה, נכון? אבל אז אתה תראה, שחסר לך הרבה יותר מ-20, אתה תגיד סליחה, זה לא מספיק לי לזה ולא מספיק לזה ולא... מה זה, צריך להצטמצם? מה, לנסוע מחלקה שנייה? צריך לנסוע מחלקה ראשונה במטוס הפרטי שלי? מה, אני עכשיו לנסוע עד לשם? אני צריך לנסוק. ואם יהיה לך הכל, דוגמה, נגיד שיהיה לך מיליארד, 10 מיליארד, תגיד, לא מתאים לי שקלים, צריך לקנות אי. יש אנשים עשירים שתראה, אי אפשר לגור פה, אני חייב לגור בזה אי בודד, אז הם גם קנו את האי, ובנו שם את הבית, ואתה חושב שהם היו מרוצים? איך אני יודע שלא? כי הם לא גרים שם. והנה, הם קנו את האי, בנו את הבית והם לא גרים שם, הם הלכו חזרו לעבוד. אתה לא חושב שאתה נהיב לי? לא חכם. כאילו, תמים, אתה תמים, אתה רק תיתן לי 20 אלף שקל, אני מאושר, מה? אתה תבכה, תגיד לי, חסר לי עוד, חסר לי עוד. אבל אני מראה לך, אם יהיה לך עכשיו 20,000 שקל, אתה לא תגיד, אני רוצה יותר, מספיק. אני רוצה יותר, אוקיי, כי אני אגיע ל-20,000, ואני משם אני ארצה להתפתח עוד. אז בוא תיקח טיפ. אם אתה רוצה להתפתח מהר, אתה רוצה כמה שיותר מהר, נכון? אז מראש תציב את המטרה הסופית. אל תהיה לוזר, אל תגיד אני רוצה 20, תגיד אני רוצה מיליון כל חודש. תחשוב בגדול, למה אתה חושב בקטן? אתה מסכים איתי על זה? אנחנו מסכימים? כן, אבל מיליון זה יותר מדי. אתה אמרת, לא, תציב את זה כמטרה, תציב את זה כמטרה. אבל אני לא בטוח שאני אגיע למיליון. אתה רוצה מיליון. אני לא הייתי רוצה, כי אני לא בטוח שאני אגיע למיליון. לא, תקשיב, בוא נגיד שהרווחת 20. אוקיי. זה לא מספק, נכון? אתה צריך 100. לא מספק, אתה רוצה מיליון. מה אתה חושב שיקרה לך כשיהיה לך 100,000 שקל? תראה, אלה בטלוויזיה לדוגמה, הם הרי מרוויחים מספיק, והם כל הזמן מקטרים למה העשירים מרוויחים יותר. תקלוט אותם, כאילו הם מרוויחים הרבה כסף, השדרנים האלה ואלה, הם כל הזמן אומרים, העשירים, הטייקונים, מה הטייקונים, ואתה מה אתה? לא משנה כמה הוא ירוויח, 100,000 שקל בחודש, לא משנה כמה. הוא אומר, אתה יודע, אבל אלה כל יום עושים 100 מיליון. הבנתי, אז
הגעתי מיליון ומאה מיליון, נגיד זה עושה... אז אתה אומר שכאילו יש רצון ואפשר למלות אותך עד הסוף. אה? ואפשר או אי אפשר? ממה שהבנתי בספרים, כן אפשר. כאילו... אפשר רק אם אתה עושה סטופ. או שאתה ממלא אותו, או ש... כן, אבל איך אתה ממלא אותו עד הסוף? תקשיב, לא אכפת לנו בספרים, בוא נדבר עליך. אתה עכשיו רוצה 20,000 שקל. נניח שכך, נתת לך, עכשיו נתת לך 20. מה אתה עושה איתם? עכשיו הנה, כך 20, יש פה 20 כך. מה אתה עושה? לא, קונה לעצמם דברים, אני יודע. זהו. כבר אתה עוזר למישהו? כבר אתה מחלק. תגלי אם אתה כבר מחלק, אם אתה כבר מחלק, אולי נצל פחות. לא, רגע, אז לא, כי אם אתה מתחיל לחלק, אז סטרים לא מספיק. צריך הרבה יותר כדי להגיד לך לחלק. כן, אבל בהתאם למה שיש, אם יש לי 20, אז נתן למישהו. עכשיו נתתי לך 20, קיבלת, השתמשת. כל חודש אני נותן לך 20. אתה לא מבקש עליו במשכורת, אתה אומר מספיק לי 20, לא רוצה יותר להעלות. אתה מתחיל לטייל, אתה עושה דברים, נכון? מה אתה חושב ש-20,000 שקל זה מספיק? למה זה מספיק? אתה רק יושב במסעדה, אתה מוציא 2,000 שקל. מה, איך אתה יכול לחיות מעל 20,000 שקל? לא, אבל זה דברים שבאים בהדרגה. כאילו, אם אתה מקים עסק ואתה מגיע לאט לאט ובסוף השנה יש לך עסק שמרוויח 20, אז תוך כדי זה... בוא נגיד, בוא נניח שאתה מקים עסק שקוראים לו גוגל, בסדר? עלית על הסטארט-אפ, קמת את גוגל. כמה כסף יש לך אחרי כמה שנים? 10 מיליארד, נגיד. ומה, אז אתה לא עובד יותר בבוקר? בטח שאתה עובד. אז מה בשביל מה, אז מה זה משנה? מה, אתה לא מוטרד יותר? אתה לא מוטרד, בלילה אתה ישן רגוע? אני לא רוצה את ה-20,000 בשביל שאני לא מוטרד לגמרי. אבל בשביל מה אתה רוצה אותה? שתהיה מוטרד פחות? לא, כי המטרות שלי הן מטרות כאילו... מדורגות. הדרגתיות. שוב יותר. אני ככה חושב. כי אם אני מרוויח 20,000, אז אני יושב במסעדה שאני מבזבז עליה 500 שקל, ואם אני ארוויח 40, אז אני יושב במסעדה שאני משלם 1,500. אבל בכל מקרה זה לא מספיק לך. היה אחד, היה ראש ממשלה, קראו לו אולמרט. הוא אמר שרוב הזמן הוא בכלל במינוס, הוא במינוס, עד כדי כך שלא היה לו כסף, שהוא היה צריך לקחת במעטפה כסף ולנסוע בטיסות על חשבון הנקודות. לא היה לו כסף, תאמין. ראש הממשלה שלך. אז זה כנראה, אז מישהו יש לו מספיק? בסדר, אז הוא לא היה חכם, אני לא יודע, אני לא נכנס לך. לא, בוא תחשוב, בוא נדבר עליך, בוא נדבר עליך. אתה עכשיו מקבל 20,000 שקל כל חודש. אוקיי. אתה מאושר? אני לא אגיד שאני מאושר, אני אגיד שיש לי יותר טוב ממה שעכשיו. מה הדוגמה? במה הדוגמה? באמת זה יותר טוב? בצורה מסוימת, כן, אני אצא יותר, אני אקנה יותר דברים. אבל גם יהיה חסר לך יותר. כי העיניים שלך יפתחו, אתה תראה הרבה יותר דברים שאתה יכול שאין לך. אז בגלל זה אני מנסה אחרי זה להשיג טיפה יותר. אבל מה זה, אבל בסוף יהיה לך יותר גרוע, תקשיב. דוגמה. אם נגיד, אתה רעב, היום אתה רעב, חסר לך 16.